incredible. הנה, היום אנחנו הולכים, אז יש לנו משימה מאוד חשובה. תגיד, תעשי שלום למצלמה. שלום למצלמה, תמשיכי. ירוק עכשיו, לבן אם יש. מה אתה הולך לעשות? לאן הבלונים הולכים? גבוה גבוה? ואז מי משתמש בהם בשמיים? אבא. אבא. ג'וצ'קים! אוי, גוש גוש! איזה כיף, תעשי שלום למצלמה! שלום למצלמה! נכון? בתאריך 23 לחמישי 2017, מיושקה? רשמית, נהיית ילדה בוגרת, גדולה, אקראית, הכי יפה בעולם, והיא הולכת היום להיות הכי גיבורה. מה את הולכת לעשות היום? מה בלי מוצץ? להעיף מוצץ, ואז את הולכת לישון בלי מוצץ. אוי, הילדים לא בגן שגדולים. נכון. היום את הולכת לישון בלי מוצץ, וגם מחר ועוד יומיים, ולכל החיים את הולכת לישון בלי מוצץ, נכון? יאללה. אז כשאבא סופר עד 10, את משחקת, בסדר? תמיד חזק. בואי קודם כל נתראה את המוצצים שלנו. רגע, אני קצת דבר שלנו. עכשיו, אני סופר עד 10, ואני אומר 10, את מסופרת את המוצצים. 1, 2, 3, 9, 10. כן, עכשיו. ביי ביי בלונים. תגיד להם ביי. ביי בלונים. ביי. להתראות, תמסרו דש לעננים. ביי ביי! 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 אוי, נראה לי הם רוצים לחזור. תגידי להם תודה רבה. תודה רבה, איתה שם. מאיה, תגידי להם תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה על כל החיים שהייתי איתי. הייתי איתי. תודה. ביי ביי. וואו.